במלחמה. בשמחת תורה נסענו לקמפינג בעוטף. ב6:30 בבוקר אני עם הילדים באוהל ומתחילים ליפול רקטות באזור של הקמפינג. היחידה שלי בינתיים התגייסה, התחילו להגיע דרומה, אז נסעתי לקיבוץ, שמתי אותם וחזרתי ללחימה. אני משרת באוגדה של עזה. אני מכיר ממש טוב את כל הסבבים, את כל הלחימה, את כל התקיפות. זה היה מעורבב בריחות ומעורבב בשריפות ומעורבב במראות. אתה רואה את הרכבים שלהם מנותצים, אנשים מתים מסביב, ואתה צריך להיות מאוד מאוד מפוקס, להיכנס לאוטומטי. אתה נמצא בתופת, אתה נמצא בלחימה, אנשים סביבך חווים את המשבר הכי גדול של החיים שלהם. לא חשבתי שאני אהיה בסיטואציה הזאת, לא חשבתי שאנחנו כעם נהיה בסיטואציה הזאת. התחושה הייתה שהכל בסכנה. מצטבר בך המון פחד, כי אתה מפחד מהבית הקטן שלי, לילדים שלי, לאשתי, להורים שלי, לחברים שלי. שום דבר לא מעניין אותך. מנסים לאכול ארוחה, אבל רק מדברים על המלחמה. רוצים לנסוע עם הילדים, טיפה להתאוורר, לא בא לך. למה לא בא לי להיות איתם? לא ידענו, כי לא דיברנו על זה שצריך לתת לזה לפעפע החוצה. כשהגעתי לפה, לחווה של פרויקט שווים, וראיתי את הפתיחות של האנשים, את היכולת שלהם לדבר על הדברים, וגם כולם כמוני. בשנייה הראשונה שאתה מגיע לפה, אתה עם חבר'ה. במפגש השני כבר צוחקים. אני לא זוכר מתי צחקתי. פרויקט שווים הוא פרויקט ענק, אני חוויתי אותו בתוך חווה שנקראת עינות בר, והמקום הזה הוא מקום מיוחד, ויש לו כל מיני הדרכות להוריד קצב. בוא תגיד איך אתה מרגיש, ויש בריכות קטנות של מים, כל מיני פעילויות סביב מים, אבל אפילו לא נהניתי ככה. להעצים את התחושה שתמשיכו לצחוק, תמשיכו להיות פה אחד ושני, זה נותן לך המון אופטימיות והמון תקווה אנחנו בסדר. איך שלא שמנו לב, בצורה מאוד שקופה, השתננו והיינו צריכים להתאפס מחדש. מה שפרויקט שווים מעניק לך, אתה יכול לשוב הביתה ולצמוח. נותן לנו את היכולת לעצור שנייה את הלחימה, לתלות את המדים, לחזור להיות אבא תומך ובעל אוהב. בזכות התרומות של קרן היסוד, ובזכות אנשים שמרגישים שהם חלק מזה ותורמים, כדי לקיים את זה, כדי להעמיד את השרשרת הזאת, הקצוות שלנו מתגייסים כדי להגיד, מה שאנחנו יכולים אנחנו נעשה. אני מרגיש שאני רוצה לשוב לעצמי. לא כי צריך, אלא כי הוא גם משקף לי את הסיבות למה אני רוצה לחזור.